שוב שלום לכם, אני רוצה לספר לכם על הסנדוויץ' הראשון שאכלתי, וזה היה בגיל ממש ממש צעיר. כשהייתי מגיע לבית של אמא שלי בכל יום שישי, היו מכינים לי בתוך חלה, וזה היה רק ביום שישי, מעקוד אלג'יראי, שזה בעצם פשטידת תפוחי אדמה עם מזבה טיבול ובצל, מטבוחה שהיא פיקנטית וטעימה, ומעל הכל טחינה. כל זה היה נכנס לתוך סנדוויץ' אחד, והיום אני רוצה ללמד אתכם איך להכין את הסנדוויץ' הזה. אז בואו נתחיל. קודם כל ולפני הכל, אני רוצה שנתחיל בהכנת החלה. יש לנו, איזה מזל שיש לנו, בצק מוכן, שאפשר פשוט לקנות אותו כך ולהטפיח אותו, אפשר לעשות ממנו הפרשת חלה, קל, נוח, לפעמים אין לנו זמן להכין את החלה, וזה דבר מצוין. בצק לפני התפחה, בצק אחרי התפחה, אפשר להתחיל לעבוד. הוציא אותו מהקערה, אני מניח אותו, תראו כמה הוא נוח לעבודה. אני פשוט רק מרדד אותו בעזרת הידיים, ואני חותך אותו לשלוש, ומכל חתיכה אני פשוט עושה צמה אחת ארוכה. רוצים לראות מתכונים נוספים? ייכנסו לאתרים כל ברמה וכיכר השבת. נעשה חיבור בקצוות ונתחיל לקלוע את הבצק. נתחיל מהחלק השמאלי שלו. קולים חלה. ומכניסים אותה להתפחה. שימו לב איזה תבנית יש לי, יש לי כאן חישוק שמייצב. בקלות אפשר להכניס את זה לתנור. טוב, אני עוטף את התבנית בניילון נצמד. תראו כמה זה קל. חותך ומניח להתפחה למשך שעה, עד שזה פשוט יכפיל את עצמו. טוב, אנחנו עוברים עכשיו למטבוחה. מה שאני הולך לעשות, אני אדליק את הגז. שמן, שמן קנולה רגיל. אני עובד עם מוצרים וחומרי גלם איכותיים. חשוב מאוד במטבח. מתחיל לטגן את שיני השום. יש לי פה בערך 5 שיני שום חצויות. עכשיו אנחנו מתחילים בפשטידה, במעקוד עצמו. אנחנו מכניסים תפוחי אדמה למעבד מזון, כמובן תפוחי אדמה שבושלו עם הקליפה, ואנחנו מוציאים, כמובן מקררים, ומעבירים למעבד מזון. רוצים לראות מתכונים נוספים? ייכנסו לאתרים כל ברמה וכיכר השבת. מעבירים את זה לקערה גדולה. אני מזכיר, הכנסתי למעבד מזון את תפוחי האדמה לכמה פולסים קטנים, ויש לנו תפוח אדמה שהוא מעוך, השום שלי כבר מטוגן. אנחנו רואים שמגיע לצבע הזהוב, מוסיפים את העגבניות. לא לשחק יותר מדי עם המטבוחה, ערבוב קטן. ועכשיו, אחרי שהוספתי את העגבניות, אני ממשיך על אותו חום, חום בינוני, בין 5-6 דקות, ואחרי זה אנחנו נחזור למטבוחה. יש לי פה תפוחי אדמה מעוכים, גס. יש לי פה בצל קצוץ, כמות נדיבה, בצל גדול אחד קצוץ. אני לוקח חופן גדול של פטרוזיליה. שימו לב באיזה קלות אני חותך, קוצץ את הפטרוזיליה, סכין חדה, סכין שף מקצועית, בלי בעיות. כל זה נכנס לקערה עם תפוחי האדמה, גם כוסברה, גם פה אותו קיצוץ דק. אני מזכיר, יש לי תפוחי אדמה, פטרוזיליה קצוצה, בצל קצוץ, פלפל גרוס. אני מכוון לי את דרגת התחינה,
כף שטוחה של פלפל גרוס, מלח כמובן. יש לי פה קורקום, כפית של קורקום, ויש לי כאן טחינה גולמית. טחינה ישראלית, כחול לבן, חומר גלם נפלא, שתי כפות של טחינה גולמית שתיכנס לי כאן לתוך הפשטידה. חוזרים למטבוח, רואים שצריך לערבב, מנמיכים את האש, ובשלב הזה אני כבר יכול לטבל. הטיבול היחידי זה שטה והרבה, כי מטבוחה צריכה להיות חריפה, ומלח. כל זה נכנס לבישול איתי אש נמוכה למשך שעה וחצי, ואני מתחיל עם הפלפלים המתוקים, אני פשוט חותך לאורך, ואז לרוחב. מה שאנחנו עושים, אנחנו מתגנים את הפלפל החריף עם הפלפל המתוק. לא צריך לתגן את זה בנפרד, זה במילא נכנס לאותו סיר, לסיר של המטבוחה. גם את הפלפל החריף אני לוקח וחותך אותו לטבעות. כמובן שגם בגז וגם בקיריים אני עובד ללא פשרות, בקיריים מאוד מקצועיים עם להבות טורבו, להבה עוצמתית וחסכונית. אני מטגן את הפלפלים. ונותן להם כמה דקות טיגון, ואנחנו מוסיפים ביצים למעקוד. שלוש ביצים הספיקו כאן, מערבבים היטב את כל התערובת. יופי. הלאה. זה כבר מוכן לנו, אנחנו ניתן לו כמה שניות לנוח. בינתיים אנחנו נעבור לחלה. מסירים את הניילון הנצמד. מריחה קלה בביצה. סום סום. ופשוט מכניסים לתנור לחום של 180 מעלות, 25 דקות, ויש לנו חלה. יש לנו תנור טורבו, מקל עלינו את העבודה. שילחו אלינו את מתכוני סעודת השבת שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. כל סעודה מתחילה עם מוצרי המותג הפרטי של רמי לוי, שיווק השקמה. סכיני ארגוס, מסורת של דיוק. ארגוס, מאז 1745. לופרה, תנורים, קיריים וקולטי עדים. יצירת אומנות מתוצרת איטליה, אצלכם במטבח. צלחות חזקות, קלות ומעוצבות לארוחה מושלמת. קורל, מבית קורנינג. ואנחנו ממשיכים עם הטיגון של המעקוד. אז אפשר כמובן לקחת כף, אפשר לקחת שתי כפות, ופשוט לסדר את הפשטידה, ככה לצופף אותה. יוצרים לנו כמה פשטידות. טוב, קודם כל תראו איזה תמונה יש לנו פה. פשטידות מטוגנות, מטבוחה, פלפלים של המטבוחה. אני רוצה להביא איזושהי צלחת שנוכל גם להוציא את הפשטידות וגם את הפלפלים, הצלחות היפות האלו. כבר בשלב הזה אני יכול להוציא את הפלפלים. אני מניח אותם על נייר סופג. כמובן שכל זה נכנס לבישול עם המטבוחה של עוד שעה וחצי, ובמקרה של מטבוחה, כמה שיותר זמן על האש, היא תצא יותר טעימה, אין מה לעשות. יופי, הנה אני הופך את הפשטידות. שמתם לב שלא נגעתי בהם עד שהם בעצם קיבלו את הצבע שהם היו צריכים לקבל. הם גם צריכים להתאפס, וכבר הם נתפסו, רק לתת להם את אותו צבע בצד השני, ואני יכול להוציא אותם. יופי, בשלב הזה, שזה בעצם אחרי שעה בישול של העגבניות והשום, אנחנו מוסיפים את הפלפלים לתוך העגבניות, מערבבים, וכל זה יושב עכשיו עם המון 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 סבלנות. אני מוציא את המעקוד לנייר סופג,
יכול להגיד לכם שהריחות פה פשוט מזכירים לי את יום שישי בצהריים. יש לנו כאן מעקוד שיצא עכשיו מהשמן, מטוגן, כמו שצריך, בצבע שהוא צריך להיות. נניח אותו כאן, ועכשיו אנחנו עוברים להכנת הטחינה. נעשה בערך כוס אחת של טחינה, שום, אפשר שום קטוש, אפשר שום שלם, לימון סחוט טרי, כוסברה, מאוד אוהב טחינה עם כוסברה, וכמובן מים קרים. אני לא רוצה שזה יצא טחינה יותר מדי סמיכה, אחרי שתצא באמצע. רוצים לראות מתכונים נוספים? ייכנסו לאתרים כל ברמה וכיכר השבת. מצוין, מוכן. סמיכות הרצויה, אנחנו נשאיר את זה פה. כל מה שנשאר לנו זה להוציא את החלה. אך, איזה ריח של שבת. שימו לב כמה קל להוציא את החלה מהתבנית, בלי מאמץ בכלל. נניח את החלה ככה, ופשוט, מה שאני רוצה זה פשוט לפתוח את החלה. קודם כל, מטבוחה. בנדיבות, לא להתבייש עם המטבוחה. ממש בנדיבות, אני פשוט ממלא את החלה במטבוחה. ומסדר את הפשטידות על המטבוחה. מה שנשאר עכשיו זה הטחינה. וואו, זה הריחות שאני זוכר מהילדות שלי, אותו סנדוויץ' שהייתי אוכל בכל יום שישי עד היום. ואתם יודעים מה? אני מאחל לעצמי להמשיך לאכול את זה עוד המון המון שנים. בתיאבון.